אנשים באים אליהם ילדים מלאים בבעיות שנופלים לכל מיני דברים לא טובים, כן? תעזור לי כבוד הרב, דבר איתו, הוא אוהב אותך, הוא שומע את השיעורים שלך. 5 דקות שאני מדבר עם הילד, הוא מתחבר אליו, מספר לי את כל העבירות שהוא עשה בחיים שלו. אני מדבר לילד חרדי, כן? למה לי הוא מספר לאבא שלו או לא מספר, אתם יודעים? כי הוא יודע שגם אם הוא מספר לי את הדברים הלא טובים שהוא עשה, בעיניי, אני אעריך אותו, אני אוהב אותו. אני לא אשפוט אותו. אני לא יודע אם אני אספיק בהרצאה אחת, גם איך לא לשפוט בני אדם. היית פעם במקום שלו, תרד אליו. אתם מכירים את זה שילד קטן או בחורה צעירה מתחיל לעשות שטויות, גיל הטיפש 16 מה שנקרא. מתחילה פתאום לצאת עם כל מיני בחורים מפוקפקים, והבחור כל פעם מתעסק עם חברים מפוקפקים, וההורים זועמים. הילד שלנו? הילד שלנו נופל למקומות שכאלה? סליחה? אתה זוכר מה אתה היית בגיל שלו? אומר לי, כבוד הרב, אני משתבר שמולעד. היה מפרק מטענים, היה זה. הוא עדיין לא הגיע למטענים, מה אתה רוצה מהילד? זה נקרא התנשאות. כשאתה צועק על הילד שלך, על מעשה נערות ושובבות שהוא עשה, זה אתה בא בתור בן אדם בוגר, חכם, בעל ניסיון, שעברת כמה דברים בחיים שלך, ואומר לילד, איך אתה מעז לעשות כזה דבר? אתה יותר טוב ממני? מישהו מכם זוכר בכלל מה הוא עבר בנערות? לא, אל תשפוט את הילד. אני מבין אותך ילד, אני מבין שקשה לך, בוא יעזור לך. תאמינו לי, שילד שלכם לא יעזוב אתכם לעולם. כשאתם רואים ילד עם קשיים, אל תבואו אליו מלמעלה. עוד פעם, אני לא אוהב להגיד את המשפט הזה, כאילו אני נותן לכם מוסר. אני קיבלתי את זה הרבה בחיים, התנסו עליי. בתור ילד אני זוכר. תמיד יביאו עליי ביקורת. זה עשה לי המון רוע, המון דברים לא טובים באישיות שלי. שנים לוקח לי לתקן אותם. אותו דבר עם האישה שלך. האישה עשתה טעות, ולפעמים טעות גדולה. בעלך עשה טעות, טעות גדולה. ואנחנו מיד בהתנסות אומרים, אני לא הייתי עושה את זה לעולם, את הטעות שהיא עשתה. או, אני לא הייתי עושה את הטעות שהוא עשה. ברגע זה נפלתם בחטא היוהרה, שהוא אחד הדברים הגרועים ביותר בעיני הקדוש ברוך הוא. אם לא הגרוע ביותר. אם לא הגרוע ביותר. למה? אדם שעשה מעשה רע, יש לו תקנה. אני פגשתי אלפים של אנשים שעשו מעשים רעים בחיים שלהם. וראיתי את הדמעות בעיניים שלהם, וידעתי שיש לו תקנה. הוא נפל, הוא יקום. היא נפלה, היא תקום. אבל אדם שיש לו יוהרה, אין לו תקנה. אדם שיש לו אגו, אדם שחושב שהוא מושלם, שהוא לא יכול להקשיב לאף אחד, הוא לא יכול לקבל ביקורת מאף אחד, איך הוא יתקן את עצמו? הוא יישאר as is. הרי הוא לא יזוז סנטימטר, כי הוא תמיד, תמיד, תמיד חושב, מי חכם כמוני? מי יכול לבקר אותי? מי יכול להגיד עליי שטעיתי?